איך שאני זוכר את עצמי, כבר בתור ילד הייתי מאוד מחובר לציור ויצירה. תמיד ציירתי על גלשנים, זה בעצם היה הקנבה שלי. חשבתי איך אפשר להפוך את האהבה הזו לחלק בלתי נפרד מהחיים שלי. המשיכה לקעקועים תמיד הייתה שם. ראיתי עבודות של אמנים מהעולם וזה פתח לי מאוד את התיאבון להיכנס לתחום. אז הזמנתי ציוד מחול ולמדתי את השלבים הבסיסיים דרך טוטוריאלס באינטרנט ומשם הכל גדל. כמקעקע האינטרנט מהווה לי את הפלטפורמה המושלמת להשראה. מה שחשוב לי זה לקחת את ההשראה הזאת לסגנון שלי וליצור משהו חדש ומרענן.